אנחנו נמצאים בעצם בפרשיות של גלות וגאולת מצרים. זה בעצם הנושא שלנו שסביבו אנחנו נדבר. אז בואו נראה, נתחיל עם משה רבינו. ומשה היה רואה צאן יתרו חותנו כהן מדיין, וינהג את הצאן אחר המדבר. משה רבינו רואה צאן, זה מאוד מעניין שראיית צאן זה לא מקצוע, בואו נגיד, המועדף, הגבוה. הדבר השני שמשה רבינו רואה צאן, אבל איפה הוא יוצא עם הצאן למדבר? אמר רבי יהושע, למה היה רודף למדבר? מה הוא חיפש שם? לפי שראה שישראל נתעלו מן המדבר, שנאמר, מזאת עולה מן המדבר. שהיה להם במדבר המן והסלב והבאר והמשכן והשכינה, הכהונה ומלכות וענני כבוד. אם כן, חז"ל מציירים לנו פה תמונה שלנו לא כל כך ברור הדבר הזה. המדבר זה לא המקום שנחמד להיות בו. אולי לעשות טיול ולראות שם את הנוף קדומים זה דבר יפה, אבל המדבר כשעצמו זה מקום שממה, צייה וצל מוות, אי אפשר לחיות שם. אבל זה מאוד מעניין שדווקא במקום הזה של המדבר, ששם אין כביכול כלום, את רוב המתנות היפות, הטובות שיש לעם ישראל, קיבלנו שם. קיבלנו מהמדבר. מן, סלב, באר, משכן, שכינה, כהונה, מלכות, ענני כבוד. המתנות הגדולות דווקא שם. שם, לשם הולך משה רבינו. שם הוא מחפש את זה. וכדי להבין את הרעיון הזה, אז נגיד את זה בכמה מילים ואז נראה את זה בתוך המקורות. כשאנחנו נמצאים בתוך עולם שהוא אורבני, כן? מקום שיש שם אנשים, תעשייה, מסחר, חקלאות, מקומות כאלה, בקיצור, עולם שהוא מלא בחומר, אנחנו נראה שהאדם, בצורה טבעית, אז הוא מאוד מאוד פעיל. אבל מה הפעולה שלו? הוא כל הזמן, הוא פועל בחומר כדי לתפוס אליו, פועל בחומר כדי להכניס אליו פנימה. הוא עובד. אדם כשהוא מגיע למדבר, במדבר אין מה לעשות. מקום, זה לא מקום שרואים בכלל למגורים. שם בפתאום האדם אין לו מה להשקיע בחומר. אין חומר. אין כלום. אין תנאי מחיה בסיסיים. שם פתאום אדם מוצא את עצמו, אם יוצא מקבוצה למדבר, פתאום כל אחד צריך מה להיות עסוק ולעזור לשני. לעזור. ופתאום הוא מוצא מבפנים החוצה. כל מה שאת המעט שיש לו, צריך לחלוק עם עוד מישהו. בעולם שיש הכל לכולם כביכול, אז יש מספיק לכולם. פתאום שם הכולם מהיר, כל אחד רוצה לבלוע לעצמו כמה שיותר. וזה עולם אחר לגמרי. במדבר, במקום הזה שיש בו מציאות של התבטלות, כביכול העולם נעצר במדבר. אין חיות, אין חיים, אי אפשר להתקיים שם. המזגן עובד. מתקלים אותו. שם, במקום כזה, כן? שם דווקא במקום כזה, שאדם מבטל את עצמו, זה נותן אפשרות לאדם מה? לעשות משהו טוב עם עצמו דווקא. כל המתנות הגדולות שיש לעם ישראל, במדבר קיבלנו אותן. בואו נראה את זה. ויהי בימים ההם, ויגדל משה. בן 20 שנה היה משה באותה שעה, ויש אומרים בן 40. משה רבינו גדל בבית פרעה. וזה דבר שמאוד מאוד מעניין, נראה את זה עוד מעט. שני גדולי עם ישראל שהם עוקבים אחד אחרי השני, יוסף, סוף חומש בראשית, ומשה רבינו מתחילת שמות עד סוף חמשת חומשי תורה, שניהם נמצאים בבית פרעה. במרכז העצבים של כל האנושות, פרעה. זה האימפריה שחולשת על כל העולם. אימפריה מפותחת מאוד, חכמה מאוד. בתוך מרכז העצבים נמצא יהודי. פה זה יוסף, שפרעה קורא לו אברך, מה זה אברך? אב לפרעה. אתה תהיה אב. אב לפרעה. ומשה רבינו שהוא בן של פרעה. בת יבת פרעה לוקחת אותו, והילה לבן, הוא גדל על ברכיו של פרעה. שני יהודים, זה כמו אבא וזה כמו בן. אבל זה לא משנה, שניהם בתוך, אנחנו נכנסים, משתלבים בתוך המערכת העצבים המרכזית של כל העולם. ומשם יש להם תפקיד. הם יכולים בתפקיד הזה להיות עסוקים בעצמם. אבל שניהם עסוקים בצורה מובהקת כל הזמן, במה? בלדאוג לשני. בואו נראה את זה. ויהי בימים ההם משה רבינו גדל. כתוב, ויגדל משה ויצא אליך. והוא יצא לראות את האחים שלו, את היהודים, איך שהם עובדים. עובדים בפרך. אומרים חז"ל, בן 20 שנה היה משה באותה שעה. ויש אומרים, בן 40. אחד אומר, הוא היה בן 20, אחד בן 40. וירא בסבלותם. הוא ראה את הסבל שלהם. מה הוא וירא? מה הוא ראה שם? הוא הרגיש את הסבל שלהם. מה, איפה יש כאן דבר שהוא רואים?
שהיה רואה בסבלותם ובוכה ואומר. היה יושב, הולך, מסתכל והיה בוכה, בוכה, ואומר, חבל לי עליכם, מי ייתן מותי עליכם, שאין לך מלאכה קשה ממלאכת עתית. עבודת הבנייה, מה שנתנו להם לעבוד, זה הייתה עבודה קשה מאוד. ואת זה, משה רבינו היה בוכה והיה אומר, מי ייתן מותי. תחתיך. והיה נותן כתפיו ומסייע לכל אחד ואחד מהם. הוא היה עוזר. רבי אלעזר, בנו של רבי יוסי הגלילי, אומר, ראה מסוי גדול על קטן, ומסוי קטן על גדול, ומסוי איש על אישה, ומסוי אישה על איש, ומסוי זקן על בחור, ומסוי בחור על זקן. והיה מניח דרגון שלו, והולך ומיישב להם סבלותיהם, ועושה כאילו מסייע לפרעו. משה רבינו ראה שהעבודה שם, צורת העבודה שהם עשו המצרים, לשעבד את עם ישראל, הייתה שהם עשו עבודה שלא מתאימה לעובד, פעולה שלא מתאימה לפועל. וזה מאוד מאוד קשה. זה עבודת פרך. וזה עבודת הפרך. עבודת איש על אישה, אישה על איש, ילד על גדול, גדול על ילד, זקן. שום דבר לא יתאים. אדם אומר, טוב, אני מוכן לעבוד, אבל תן דבר שמתאים לי. כשזה לא מתאים, זה עוד יותר קשה. ומשה רבינו היה מגיע, היה רואה את זה, והיה מבין את ההתעללות שיש כאן. אז היה מסתובב, היה מסדר את ה... לא, לא, עדיף שיהיה ככה, עדיף שיהיה ככה. עכשיו, בתור הצדקה, איך אתה, מה אתה מתערב? הוא אומר, אני עוזר לפרעה, ככה עבודת יותר יעילה. זה היה הצידוק שלו. אבל ככה הוא היה עושה. אמר הקדוש ברוך הוא, אתה הנחת עסקיך והלכת לראות בצערן של ישראל ונהגת בהם מנהג אחים? אני מניח את העליונים ואת התחתוניים ואדבר עמך. זה שכתוב, היה השם כיסר לראות, כאשר משה רבנו במדבר, והוא רואה את צאן יתרו חותנו, הוא מגיע להר האלוקים, להר סיני, ושם הוא רואה סנה בוער. והיה השם כיסר לראות. אז כשקוראים את הפסוק, מה הוא שר לראות? הסנה. לא, והיה השם כיסר לראות, לראות בעין כשהיה במצרים, הולך לראות את אחיו. והיה השם כיסר לראות, אתה היית שם בארץ מצרים, מה אכפת לך מהאחים שלך? לא היית עסוק, יכולת להסתגר בתוך הארמון, ליהנות מהמנעמים, בן של פרעה, מה יותר מזה? גודל, נסיך מצרי, יכולת ליהנות בבית. לא, הוא יוצא והוא נושא בעול עם האחים שלו. אתה יצאת והיה השם כיסר לראות, ראה הקדוש ברוך הוא במשה ששר מעסקיו לראות בסבלותם, לפיכך ויקרא אליו אלוקים מתוך הסנה. לכן אלוקים קרא לו. זאת אומרת, מה עושה את משה למשה איש האלוקים? זה שמדבר פנים אל פנים עם אלוקים. מה הדבר? משה רבנו היה אדם גדול, היה לו המון מעלות, אבל אם אני רוצה לו, נותן לי את בתמצות את הנקודה, הנקודה הבסיסית, וירא בסבלותם. וירא השם כיסר לראות. הוא ראה שהוא הולך לראות? הלכת לראות בסבלותם, ויקרא אליו אלוקים. משה היה מעל הוא הגיע? כן, בוודאי. ומשה היה רואה, עוד חז"ל. משה היה רואה. זה שכתוב, כל אמרת אלוקה צרופה. כל דבר שאלוקים עושה, מה זה צרוף? צרוף, הכוונה היא נקי מכל סי. כמו שהצורף לוקח זהב, והוא צורף אותו, מה זה צורף? הוא מוציא את הסיגים, את המתכות הזולות, ומשאיר אותו מזוכח. אין הקדוש ברוך הוא נותן גדולה לאדם עד שבודקהו בדבר קטן ואחר כך מעלהו לגדולה. אלוקים, לפני שהוא מעלה אדם לגדולה, הוא קודם כל בודק עוד בדבר קטן. לנו תמיד נדמה, לפני שאני מעלה לגדולה מישהו, אני קודם כל רוצה לבדוק אותו בדבר, לראות אם הוא אדם גדול, דבר גדול. ביהדות לא בודקים בדברים גדולים. דווקא בדברים קטנים. דבר קטן. שם איפה שאנשים לא שמים לב, אדם גדול שם לב גם לדברים הקטנים. גם לפתאום פנות קטנות לתחושה, להרגשה של השני, של הזולת, בוא נראה את זה. הרי לך שני גדולי עולם שבדקן הקדוש ברוך הוא בדבר קטן ונמצאו נאמנים ואלן לגדולה. מי הם? בדק לדוד בצון. דוד המלך גם היה רואה צון, ואלוקים בודק אותו בצון, ולא נהגם אלא במדבר, להרחיקן מן הגזל. שכן אליאב אומר לדוד, ועל מי נטשת את מעט הצון הנה במדבר? הקדוש ברוך הוא, כן... בודק את דוד המלך, על מה? הוא היה רואה צון. למה הוא רואה צון במדבר דווקא? להרחיק מן הגזל. יש לך עדר. אתה לוקח אותם בשבילים, במעברים, בין השדות, לא ימלץ איזשהו כבשה, תלחך מסר מסודה של מישהו. דוד המלך הוא בורח מן הגזל, שלא יהיה אפילו אפשרות של משהו של משהו. לאן הוא הולך? הוא הולך אל המדבר. במדבר זה לא מקום סימפטי להסתובב שם עם כבשים, אבל הוא מעדיף ללכת הרבה עם מעט מזון, אבל חס וחלילה שלא ייגע בגזל. בגזל. ועל זה אליאב, אליאב אח שלו, כשדוד המלך מגיע למלחמת פלישתים, אומר לו, על מי נטשת את הצאן הנה במדבר?
איך עזבת את הכבשים במדבר? משאיר אותם שם, שם חיות רעות, הם ימותו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, נמצא את הנאמן בצון, בואו ראה צוני, שנאמר, מאחר הלא תביאו. משה, דוד המלך נבדק, לא אם הוא גנב מיליונים או מיליארדים, הוא נבדק אם הכבשים שלו לא אכלו איזו פרוטה של איזה מישהו, על זה בדקו אותו. אתה נמצא נקי? אכפת לך מממון של השני? משה רבנו ראינו בקטע הקודם, מה אכפת לו? מהסבל של השני. כאן, לדוד המלך אכפת מהממון של השני. אומרים חז"ל אותו הדבר על משה רבנו. וכן במשה הוא אומר, וינהג את הצאן אחר המדבר, להוציאן מן הגזל. גם משה רבנו הולך למדבר, למה? שם אין גזל. ולקחו הקדוש ברוך הוא לראות ישראל, שנאמר, נחית כצאן עמך ביד משה ואהרון. אומר אלוקים, אכפת לך כל כך מממון של השני? איזה שני? של המדיינים? הוא היה הרי במדיין. מה אכפת לו מהמדיינים? לא, לא, לא. משה רבנו נזהר בממון של הזולת. הוא לא נוגע. זה לא שלי. לא נוגע. לא נוגע. עוד מדרש. עיניך יחזו, אף אפיו יבחנו בני אדם. עיניו, סליחה. צודק. עיניו יחזו, אף אפיו יבחנו בני אדם. מה זה הפסוק הזה? ולמי בוחן? עיניו של הקדוש ברוך הוא ואף אפיו הן בוחנות. את מי הן בוחנות? ולמי בוחן? לצדיק. את הצדיק, אלוקים בוחן אותו, בודק אותו. שנאמר, השם צדיק יבחן. ובמה הוא בוחנו? במה בוחנים צדיקים? אז למה האדם בצורה טבעית אומר, צדיק, צריכים לבדוק אותו במעשים גדולים, באיזה דברים הירואיים שהוא מסוגל לעשות. בואו נראה את התעצומות הנפש שלו, אדם גדול. לא, ממש לא. במראה הצון. לוקחים צדיק, נותנים לו כבשים, לך תהיה רואה צון, בוא נראה איך אתה רואה אותם. בודקים אותו שם, בדברים הקטנים. כמו, סליחה, בדק את דוד בצון ומצאו רואה יפה, שנאמר ויקחו ממכלאות הצון. את דוד המלך מאיפה לקחו ממכלאות הצון, כתוב בפסוק. מה זה מכלאות צון? מה זה ממכלאות הצון? אז בעברית מודרנית מכלאות, אלא המקום שהם קולעים, זה המקום שגודרים את הכבשים, משאירים אותם טוב, זה נקרא מכלאה. אדיר. דיר זה גם מכלאה, דיר זה יותר הבית שלהם, אבל מכלאות לפעמים זה גם מקומות יותר גדולים שמגדרים מקום, שם נותנים להם להסתובב. זה בעברית. מהו ממכלאות הצון? למה קוראים לזה מכלאות? כמו ויקלה הגשם. מה זה ויקלה הגשם? שהגשם הפסיק. היה מונע הגדולים מפני הקטנים והיה מוציא הקטנים לראות כדי שיראו עשב ורח. הוא היה מוציא אותם למראה. מה הוא היה עושה? אוסף את כל הכבשים הקטנים. רק את הקטנים, את התינוקים, מוציא אותם ראשונים, ואת כל השאר עוצר אותם, אתם לא יוצאים עדיין, למה? כי העשב יש לו את החלק העליון שהוא רך מאוד, אחר כך יש קטע יותר קשה, וקרוב לשורשים זה הקטע הקשה. אז הוא היה כמו ששמים זממות, זה זמם לגמלים, שלא יוכלו לאכול, כך הוא גם כן היה עוצר, עוצר את הגדולים. היה מוציא הקטנים לראות כדי שיראו עשב הרך, אחר כך מוציא הזקנים כדי שיראו עשב הבינונית. הכבשים הזקנות כבר, השיניים שלהם זה לא מי יודע, אז הם אוכלו את השלב הבא. ואחר כך מוציא הבחורים שיהיו אוכלים עשב הקשה. כי הרי בטבע הדברים אתה מוציא את כולם, הכבשים החזקים דוחפים ואוכלים את מה שטוב, ולקטנים ולזקנים לא נשאר. איזה יופי. אמר הקדוש ברוך הוא, מישהו יודע לראות הצאן, איש לפי כוחו, יבוא ויראה בעמי. יש פה אחד שיש לו צאן, והוא ממש יורד לרמות הקטנות, זה, מה זה צריך? מה זה צריך? איזו התחשבות, התחשבות, במה? בכבשים. הוא אומר, אם הוא מתחשב בכבשים, מה? הוא גם מתחשב בבני אדם. זה שיבוא יראה את עמי. זה שכתוב, ויבחר בדוד עבדו ויקחהו ממכלאות צאן. דוד המלך זה השבח של עם ישראל, שלוקחים רועה צאן שינהיג אותם. היום הוא כולם רוצים מצעד הגנרלים. תביא לי ביטחוני, תביא לי כלכלי. אם מישהו יביא רועה צאן, מה יפתה לי רועה צאן? לא, אצלנו ביהדות זה אחרת. יהודים זה נכון, יהדות זה לא תמיד כמו הולך כמו היהודים. ביהדות זה אחרת. משה מהצון, דוד מהצון, שם גדלים גדולי ישראל. מה לעשות? ואף משה לא בחנו הקדוש ברוך הוא אלא בצון. אמרו רבותינו, כשהיה משה רבנו עליו השלום רואה צונו של יתרו במדבר, ברח ממנו גדי ורץ אחריו עד שהגיע לחסות. הגדי ברח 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 והגיע לאיזה מקום בחסה. כיוון שהגיע לחסות באיזשהו מקום של מחסה של צל כנראה, נזדמנה לו בריכה של מים. היה שם איזה שלולית, איזה מקום עיקבות של מי גשמים.
גבין. גבין. ועמד הגדי לשתות. הגדי התחיל לשתות. כיוון שהגיע משה אצלו, הרי משה רבנו רדף, יתפוס את הגדי, ברח לו גדי מהעדר. אמר, אני לא הייתי יודע שרץ היית מפני צמא. אני רואה אותך שאתה שותה, לא חשבתי שאתה צמא, אלא תן לך לשתות משהו. עייף אתה. עכשיו רצת רחוק רחוק, אתה כזה קטן, אתה עייף. לקח אותו להם. הרכיבו על כתפו והיה מעליך. אמר הקדוש ברוך הוא, יש לך רחמים לנהוג צנועו של בשר ודם? כך חייך אתה תראה צמא ישראל. ככה בודקים אדם גדול, אדם גדול בודקים בדבר קטן. מטבע הדברים, גם אדם קטן מסוגל לפתח תעצומות נפש כדי לעשות דבר גדול. דוגמה פשוטה, תארו לעצמכם שאנחנו נראה פתאום אדם ירד כאן לכביש, הוא יראה, מסעיד מגיע וילד קטן יורד לכביש. מי לא רץ להציל אותו? אבל אתה יכול להיפגע. בלי לחשוב, מה זאת אומרת? ילד. זה, רצים. אבל אני לא גיבור ישראל, אין לי צלש על כלום. אני דווקא אדם די פרדן בדרך כלל. אבל גם אדם קטן, כשהוא רואה דבר גדול, אז הוא מבין שזה חייבים לעשות. אז הוא עושה. הפוך נופלים. מעשה קטן, קטן, קטן. אחד אומר, אני לא צריך את זה, תודה, אני יכול. לי מותר. לי מגיע. הוא חייב לי. עשיתי בשבילו כבר הרבה. תראו, הרבה אנשים גדולים מגיעים לכל מיני עמדות, והם מועלים בכל מיני דברים. שהם לא גנבים ממש. הם גנבים. אבל בראש על עצמם, מה הם חושבים? מה הם חושבים? אם אני אגיד לבן אדם, אז למה אתה גונב? תשים גרב על הפנים, לא תשדוד בנק. תגיד לך, מה, אני גנב? כן, אתה גנב, אתה גונב. אומר, לא, לא. בראש שלו הוא אומר, אני כל כך נתתי למדינה, ועשיתי, ואני פה ואני שם. מגיע לי. קצת שיחזירו לי. מה יש? מה יש? מה קרה? מי יחזיר את הלילות שהייתי שוכב במערבים? מי? מגיע לי. מגיע לי. זה פה הראש. אדם גדול, איפה הוא נופל בדברים הקטנים? לא, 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 לא. ככל שאתה גדול יותר, השימת לב לפרטים הקטנים, קטנטנים, שם דווקא צריך לחפש את האדם. שם מחפשים אותו. וזה משה רבינו, דוד המלך, אנשים השיא של השיא, איפה בודקים אותם? איך הם מתנהגים עם הצון, עם הכבשים? אומר המדרש, מושיבי עקרת הבית, זה פסוק מהלל. אמר רבי ברכיה בשם רבי שמואל בר נחמן, זו יוכבד. מי זה עקרת הבית? יוכבד, יוכבד זה אמא של משה רבינו. עכשיו, עקרת הבית, בעברית, מה זה עקרת הבית? זה מלשון, ויש כזה לשון בחזל, עיקרו של בית. האישה העיקרית, רחל נקראת, רחל, יש רחל ולאה, רחל נקראת עיקר הבית, עיקרו של בית, כי הייתה האישה המרכזית. אבל אצל יוכבד, מה שהיה שם, היא אישה אחת. אין עיקרו של בית, היא הבית, היא האישה. אז מה זה עקרת הבית? זה לשון עקרות. שואלים חזל, וכי עקרה הייתה? יוכבד הייתה עקרה? הרי ילדה את אהרון ומרים. ילדה הרי, לפני משה רבנו היה אהרון ומרים. אלא אתה מוצא, בשעה שגזר פרעה כל הבן הילוד היאורת השליחות. פרעה גזר על עם ישראל גזרה. כל הבן הילוד היאורת השליחות. כיוון ששמע אמרם כן. אמרם, הוא היה גדול ישראל. היה יהודי הגדול ביותר בעם ישראל, אבא של משה רבינו. הוא שמע דבר כזה, אז הוא אמר מיד, אנחנו סתם נלד ילדים ויהרגו אותם, אז מה העניין להוליד ילדים? כיוון ששמע אמרם כן, הוא ובית דינו, באותה שעה גזרו, ומנעו ישראל מפריה וריביה, והוצאו את נשיהם. אמרו, צריכים להתגרש מהאישה. לא להוליד ילדים. אנחנו נוליד ילדים, נוליד נשמות לעולם, שהם יוצאים לטבח, למות. גזר שלא להתחתן. לפיכך קוראת יוכבד עקרה שנתעקרה מביתה. זה מושיבי עקרת הבית. עם לשון לעקור, היא נעקרה מביתה, היא התגרשה מאמרם, אמרם גירש אותה. מרים הייתה אותה שעה בת 6 שנים. מרים הייתה גדולה ממשה רבנו 6 שנים. מרים הייתה אותה שעה בת 6 שנים ואמרה, אבא, אבא, פרעה היה טוב לישראל יותר ממך. מרים ילדה בת 6, זה מרים הלוויה, היא אומרת לאבא שלה, זה מה, אתם מדברים? אומרת לו, אבא, פרעה יותר טוב ממך. למה?
פרעה גזר בזכרים, ואתה בזכרים ובנקבות. פרעה גזר כל הבן הילוד היורה תשליחו, אבל בנות לא, בנות יחיו. אתה בגזרה שלך מונע שגם בנות לא יוולדו. אתה, הגזרה שלך קשה משל פרעה. פרעה גזר, ספק נתקיימה גזרתו, ספק לא. פרעה גזר, מי אמר שזה באמת יהיה? אולי זה ישתנה. אבל אתה גזרת ונתקיימה גזרתך. הגזרה שלך למנוע מפריה ורבייה זה מיד יתקיים, כולם יגרשו מהנשים שלהם. אין יותר, לא יהיה ילדים יותר, מוחלט. כיוון ששמע אמרה מדבריה, מרי צודקת, הביא אותה לפני הסנדרין ואמרה לפניהם. בת שש. ילדה בת שש. אמרו לו אמרם, זה מאוד יפה שאתה כזה ענב, ואתה חושב שתהיית, אתה מביא אותה לסנדרין, אבל אתה גדול הדור. אתה אסרת, ואתה צריך להתיר את הדבר. זו הייתה גזרה שאתה יזמת אותה. אמר להם, ומה אתם אומרים לי, נחזור בחשאי? שאל אותם, אמרם, אולי נחזיר את ה... נתחתן בחזרה, נחזיר כל אחד, נחזיר את אשתו, אבל בחשאי, בלי שהמצרים ידעו. אמרו לו, ומי מודיע לכל ישראל? אם אתה עושה את זה בחשאי, אז מי יודע לכל עם ישראל? הרי כולם התגרשו. אמר רבי יהודה בר זווידה, הושיבה אמרם באפיריון. לקח את יוכבד, שם אותה באפיריון, זה במקום שנוסעים שם אנשים. והיה אהרון מכאן ומריה מכאן, טוענים קורקנות ומהלכים לפניה, ורוח הקודש צובחת, מושיביה עקרת הבית, הם הבנים שמחה. הללויה. היו עושים שם, הם רקדו ברחובות, עשו את החתונה שגחה אמרם ויוכבד, כן, מחזיר גרושתו, עשו תהלוכה ברחוב, והולכים, שרים, שמחים. ברכת אשת חיים. וזה מושיבי עקרת הבית. עיקרו של בית, זאת היא עקרת שנתעקרה מהבית, הוציאו אותה מהבית, עכשיו מחזירים אותה. מושיבי בבית בחזרה, יחזיר אותה. ולמה עשה אמרם כן? כדי שידעו ישראל ויחזירו את נשיהם. הוא רצה שעם ישראל כל אחד יחזיר את אשתו. ואז ידעו, כמו שומר המדרש, יבאר משיה של ישראל וכו'. וחזל כה אומרים, יש הרי בתורה כתוב יוכבד ומרים, יש להם שתי שמות, מקום אחד אחרות, המילדות העבריות, שם האחת שפרה ושם השנית פועה. פועה זו מרים. למה קוראים לה פועה? אז אומרים חזל, פועה שהופיע פנים כנגד אביה. הכוונה היא שהיא, בעברית קוראים לזה, היא נכנסה בו. אבא, אבא, גזרתך קשה משל פרעה, פרעה יותר טוב ממך. כך אומרת לי, לא, זה רק אבא שלה, צדיק, גדול הדור. לא התביישה. זה האמת. וואלה, אתה גזרת גזירה יותר קשה משל פרעה. יותר קשה. נביאה. היה לה נבואה. ידע שמשה הגיע. לא, לא לימים, באותו זמן כבר הייתה נביאה. כתוב שהתנבאה ואמרה לו, עתידה אימא לילד מושיען של ישראל. ואתה בגזרה שלך לא יהיה. בגיל חמש כבר התנבאה. בכל מקרה, אבל... זו גדולתו של אמרם? אז איפה? שימו לב. על זה, לזה הבאתי את זה. כמה סיבות טובות היה לאמרם לא לשמוע בקולה. תשבי בשקט, ילדה קטנה, ככה לא מדברים לאבא. מה את חושבת שלא חשבנו על זה? הרי אמרם לא היה טיפש, הסנהדרין לא היו טיפשים. היה להם שיקולים לפה ולפה. היא באה, חזל לא אמרו מה היה פה המסע ומתן, מה חשבו הסנהדרין ואמרם. אבל הם לא היו אנשים טיפשים, הם היו אנשים גדולים. היה להם מערכת שיקולים. מרים הביאה פה איזשהו משהו, ולא משנה עכשיו הוויכוח מה היה, ולמה הם הכריעו בסוף כמו שהיא אמרה. אבל היה פה ויכוח, ויכוח עקרוני ועמוק. היה מספיק סיבות לאמרם להגיד לה, ילדה, תחזירי לשחק בבובה בעגלה. שלום, זה לא העניין שלך להתערב בדברים כאלה. אבל לא, אמרם, הוא לא רק שהוא חוזר בו, אומר, טעיתי. הוא לא הולך לסנהדרין, מקובל עליכם שטעינו? אמרו לו, אתה, ואתה הראשון שצריך לבוא להחזיר. אומר, בחשאי לא בפרסיה, שכולם ידעו שטעיתי. זאת אומרת, משה רבנו זה אותו משה שהוא לא חושב על עצמו, הוא רואה את הצאן במדבר, הוא יכל, אם הוא היה חושב על עצמו, היה נמצא איפה? אצל פרעה בבית. הוא חושב לא על עצמו, הוא חושב על עם ישראל. הילד הזה נולד מאיפה? מסיפור שהיה כל כולו מאבא שלא חשב על עצמו. זה אבא שחשב על האמת. ואם האמת זה מה שצריך להיות, זה מה שצריך לעשות, אז הוא מבטל את עצמו. אז שתהיה ילדה בת שש שתגיד לו את זה, בסדר, אבל אם זה מה שצריך לעשות, אז הוא עושה. אז טעיתי. ושכולם ידעו, אז מה, מה קרה? האמת חשובה יותר מכל. הוא ביטל את עצמו לגמרי. ביטל את עצמו.
ואתם יודעים, יש אנשים גדולים אומרים שאם יגידו שאני טעיתי, אז פעם הבאה לא ישמעו לי. אתם מכירים, יש לנו בראש הרי כל הזמן מחשבות כאלה. בקיצור, היה הרבה הרבה תירוצים טובים לאדם להגיד, נסתדר. לא, לא. שום דבר. הוא ביטל עצמו. ביטל לגמרי. מפה, מהחתונה הזאת של ביטול העצמי, אדם שידע לבטל, לוותר על האגו של עצמו, נולד אדם שאין לו אגו. שר בנו היה ענב מכל אדם. מפה נולד ילד כזה, שמאז שהוא ילד, הוא גדל אצל פרעה בבית, הוא יוצא לראות בסבל של אחיו. הוא רואה גדי קטן. לא ידעתי שאתה צמא. לא ידעתי שאתה צמא. הייתי יודע, הייתי נותן לך לשתות. פה היית בטח עייף עכשיו, רצת רחוק. קח אותו, נושא אותו על הכתפיים. הוא בכלל הולך למדבר, למה? חס וחלילה שלא ניקח איזה שקל למישהו. שלא יהיה גזל, נלך למדבר, רחוק, קשה, לא נורא, אבל העיקר שלא ניגע בממון של מישהו. זה אדם שהוא בשום שום רגע לא חושב על עצמו, על מה שטוב לו. בקיצור, האדם הזה, זה ממש מידת המדבר. המדבר, כן, זה מקום שאין בו חומריות, אין בו חומר. זה לא סתם שאנשים בורחים מהמדבר. לא גרים שם. עד היום מקום שהוא קשה. דתיים שורחים למדבר, להתבודד. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה. אמן. בן גוריון הלך להתבודד ולהפך להיות רועי צאן. עכשיו, נתקדם עוד שלב. ומשה היה רועי צאן, עת צאן יתרו, חותנו כהן מדיין. וינהג את הצאן אחר המדבר, ויבוא אל הר האלוקים חורב. הוא רואה במדבר. ואז הוא מגיע לאיפה? הוא מגיע להר האלוקים, להר סיני. וירא מלאך השם אליו בלבת אש מתוך הסנה, וירא והנה הסנה בוער באש, והסנה איננו אוכל. הוא מגיע והוא רואה סנה, סנה זה צמח קוצני, איזה שיח כזה, לא מרשים, והוא בוער באש. אבל מצד שני, הוא איננו מוקל. מה זה מוקל? הוא לא נאכל. אש היא שורפת והיא אוכלת את החומר. פה, לא, הוא נשאר ירוק, לא קורה לו כלום. ויאמר משה, אסור ענה והראה את המראה הגדול הזה, מדוע לא יבער הסנה? הוא אומר, אני אלך לראות, למה הסנר הזה, הסנה לא בוער, משהו פה. והיה השם כי שר לראות, זה הפסוק שהבאנו מקודם. מה זה שר לראות? בצורה הפשוטה, הוא בא לראות את הסנה. אבל לא, והיה השם כי שר לראות במצרים. הוא ראה בצרת עם ישראל. והקרא אליו אלוקים מתוך הסנה, אז הוא מדבר איתו. למה, אם אלוקים רוצה לדבר עם משה, למה צריך סנה ואש? תקרא לו, משה, משה, אני רוצה לדבר איתך, בוא רגע. קל, פשוט, מה הבעיה? מראה לו סנה, מראה לו אש, מראה לו... יש פה איזשהו... הוא מראה לו משהו. דבר על טבעי. על טבעי? מה אבל... אבל יש איזשהו מסר. מה המסר? יש כאן משהו. מראה. מה המראה הזה בא לומר? שאל גוי אחד את רבי יהושע בן כורחה, מראה הקדוש ברוך הוא לדבר עם משה מתוך הסנה. המפגש הראשון של משה עם הקדוש ברוך הוא, כן, מדבר איתו. איפה המפגש נעשה? במדבר, מתוך סנה. אי אפשר לסדר תפאורה קצת יותר יפה, קצת יותר מרשימה, משהו יותר סימפטי. מה זה הדבר הזה מתוך הסנה? מה זה? רבי אליעזר אומר, והמדרש מביא שם כל מיני דברים. רבי אליעזר אומר, מה הסנה שפל מכל האילנות שבעולם? שיח נמוך, הוא על האדמה. כך היו ישראל שפלים וירודים למצרים. הוא מראה לו, תראה, הסנה במשל, זה עם ישראל. אבל לא, תראה, יש פה... דבר שהוא מאוד מאוד מושפל, זה עם ישראל, והדבר הזה נשרף. הוא נשרף. לפיכך נגלה עליהם הקדוש ברוך הוא גאלם, שנאמר, וירד להצילו מעל מצרים. אלוקים, הפתיח להתגלות האלוקית הוא מחזה שמתאר את מה שקורה לעם ישראל באותו זמן. שעם ישראל הוא לא אילן גדול והוא לא ארז, אלא מה הוא? הוא בסך הכל שיח קטן, מדברי, כן? נמוך, שלא שווה לכלום, והדבר הזה עוד נשרף. ועוד רגע נראה, אבל איננו קל, עוד נראה את ההתפצחות. אם ניקח, כן, אז שימו לב, עם ישראל נמוך הוא מבוטל לגמרי. בואו נלך על ההקשר שלנו. משה רבינו זה מנהיג שמבטל את עצמו. עוד מעט נדבר גם על יוסף. אבל משה זה מנהיג שמבטל את עצמו. הוא בן של מנהיג שביטל את עצמו. עם ישראל זה עם שהוא גם כן עובר תהליך של מירוק, של השמדה, מרדדים גם אותו. משה רבנו יוצא לאן? למדבר. המדבר זה גם מקום שהוא מקום מבוטל, לא חיים שם, אי אפשר לחיות שם. זה בעצם, הכל הולך פה על איזשהו קו אחד. בואו ניקח את האותיות של המילה מדבר. שימו לב, יש לכם פה את
א' ב' העברי. יש פה את האותיות המודגשות, זה אותיות מדבר. רואים? מהם? ב' ד' מ' ר' שזה אותיות מדבר. תסתכלו את האות הבאה בסדר א' ב' אחרי האותיות של מדבר. אחרי ב' ב' ג' נכון? אחרי ד' ה' אחרי מ' זה נ' ואחרי ר' זה ש'. האותיות העוקבות הבאות אחרי האותיות מדבר בסדר א' ב' זה נגהש. נון, גימל, ה' שין. אתם יודעים מה זה נון, גימל, ה' שין? יש כאן מישהו שגדל בחוץ? יפה. מי שגדל בחוץ לארץ יודע על הסביבונים בחוץ לארץ, כן, בארץ זה נגהפ. נס גדול היה פה. אבל בחוץ לארץ, על הסביבונים, נס גדול היה שם. זאת אומרת, מדבר, כן, זה מקום של ביטול. מישהו אומר, טוב, פה הכל נגמר. לא, פה הכל מתחיל. הבא אחרי מדבר, האות הבא אחרי אותיות המדבר בסדר עוקב, אותיות נגש, נס גדול היה שם. אתה מבשל פה עכשיו נס גדול, מפה הולכים. נכון, זה לא המקום להישאר פה, אבל מפה מן, סלב, באר, תורה, כהונה, ענני כבוד, כל הדברים, נס גדול היה שם, הכל מתחיל פה בהר סיני. אבל מה נכון, זה צריך להתקדם הלאה. זה להמשיך, זה תהליך. אבל זה לא סוף, פה מתחיל. פה מתחיל, וזה לא שפה, מה זה פה מתחיל? לא במקרה מתחיל. בלי התהליך הזה אי אפשר להתחיל. זה עקרוני לתהליך. זה לא תקלה שבמקרה במדבר, אומרך, תשמע, לא נורא, בסוף תגיע למקום טוב. לא, לא, לא. לא תוכל להגיע למקום טוב בלי להתחיל פה. מה שמסתתר, הבא אחרי מדבר, אתה לא שם לב, אבל באלף בית זה נון ג' ה' ש'. אם תסתכלו נון ג' ה' שין בגימטרי הזה, משיח, 358. נגהש, כן? מי שאומר במקרה על הסביבונים, כותבים נס גדול היה שם, נון ג' ה' שין, עם ישראל, נס גדול היה שם, אותיות ראשונה, נון ג' ה' שין. ככה צריכים לכתוב, נכון? שום דבר זה לא במקרה, על החתם סופר מסופר, שבחנוכה, בגלל שזה מנהג ישראל, הוא היה משחק עם סביבונים עם הילדים שלו. האדם עסוק מאוד, החתם סופר, גדול הדור. הוא אמר, זה מנהג של קדמונים, תקנו לעשות את זה, אני לא מבין מה יש בזה, זה סודות, אבל יש פה משהו, אני לא יודע, אני עושה. מנהג ישראל, זה הקשנות, אתה לא יודע, אבל זה המנהג, לשמור, לשמור, לשמור. נגהש, אותיות משיח, זה גימטריה משיח. מה זה משיח? משיח בעצם זה סוף התהליך. פה ההתחלה, האות הבאה, מדבר, האות העוקבת הבאה, זה המשיח, זה הסוף. נס גדול היה שם, זה נס, יש פה משהו גדול שמתרקם. אתה לא מבין, אתה לא רואה. בסדר, לא קרה שום דבר. סבלנות. תתקדם, אתה תראה, אתה תבין. אם כן, כשאנחנו נראים פה על כל התהליך הזה של עם ישראל עובר, יש פה משהו שהוא מאוד מאוד עקרוני, לבטל. קודם כל לבטל. עם ישראל עובר תהליך שמבטל את עצמו, משה רבינו. אילולי זה לא היה קורה, הוא מבטל את עצמו. זה אדם שכל כולו התבטלות לעצמית. הוא כל כולו חי את הזולת, שם בודקים אותו. זה השם יבחן צדיק. השם בוחן את הצדיק איפה? בדברים האלה הקטנים. בדברים הקטנים האלה. שמה. יש את זה, יש את הביטול מידת המדבר, מפה צומחים. לארץ ישראל עוברים איפה? סדנה במדבר. במדבר. תקדם. אומר המדרש, מכאן אמרו, האש של מעלה, מעלה לולבין. לולבין זה לבת האש. ושורפת. מה זה שורפת? היא מחלה ואינה אוכלת. אם אתה... היא פועלת פעולה על החומר, אבל אינה אוכלת, מה הכוונה? היא לא זקוקה לחומר בעירה. היא לא זקוקה לחומר בעירה. זה אש של מעלה. והיא שחורה. אל תשאלו אותי מה זה שחורה. אני שחורה. האש של מטה אינה מעלה לולבין, אין לה לבת אש, והיא אדומה, זה האש שאנחנו מכירים, ואוכלת. היא מחלה את החומר גלם, היא חייבת חומר גלם כדי לבאור, אפשר להדליק אש בלי חומר גלם, אתה חייב חומר בעירה, ואינה שורפת. בלי חומר בעירה היא לא יכולה לשרוף. אש של מעלה היא שורפת, היא פועלת, בלי חומר בעירה. אש של מטה, בלי חומר בעירה, לא שורפת. סתרה, בלי חומר בעירה היא שורפת, זה אש של... אז אש של מטה היא חייבת חומר בעירה, אש של מעלה, בלי חומר בעירה. ולמה הראה לו הקדוש ברוך הוא למשה בעניין הזה? הוא מראה לו את הסנה בוער באש. באיזה אש? אש של מעלה.
שהאש והסנה איננו קל. האש, הסנה לא נשרף. אומר לו אש, אבל לא נשרף. לפי שהיה מחשב בליבו ואומר, שמה היו המצרים מחלין את ישראל. משה רבנו מסתובב במדבר, הוא ברח ממצרים, כי הוא הציל יהודי, ובשביל זה הוא הרג איש מצרי. ואז הוא ידע שבזה בעצם הוא נותן גט קריטות למעמדו בבית המלך כנסיך מצרי. נסיך מצרי שרצח שוטר נגד האינטרס של מצרים, הוא נאלץ לברוח. הוא שד עליו גזר דין מוות והוא ברח. כשהוא במדבר, מה יש בראש של משה כשהוא במדבר? הוא עדיין וער בסבלותם. הוא כל הזמן אומר, מה יהיה עם עם ישראל? המצרים בסוף יגמרו אותם. אלוקים מתגלה אליו, מראה לו סנה, סנה זה במשל זה, עם ישראל זה הנמשל, עם ישראל זה הנמשל של הסנה. והוא בוער באש, הוא עובר תהליך של שריפה. מצרים נקראת קור הברזל. מה זה קור הברזל? זה מקום ששם הם לוקחים ברזל, עושים אותו לתוך קור ומתיחים אותו. ואז עושים אותו למה? למתכת קשה יותר. כשמתכת עובר תהליך של התחה ואחר כך קישוי, היא הופכת להיות קשה יותר, טובה יותר. עם ישראל נמצא בקור הברזל, הוא מצורף בחום אדיר. הסנה בוער באש, אומר משה רבינו, אבל הוא יכול להישרף בסוף, הוא ייגמר, עם ישראל ייגמרו שם. אומר לו, לפיכך הראו הקדוש ברוך הוא, אש בוערת ואיננו הוא קל. אומר לו, אל תדאג, הסנה נשאר. זה סנה, זה נכון. כרגע הוא מושפל, הוא מדוכא, זה נכון. אבל אל תדאג, הוא איננו הוא קל. אמר לו, כשם שהסנה בוער באש ואיננו הוא קל, כך המצרים אינם יכולים לחלות את ישראל. אז לכל מי שדואג, כן, לגורלו של עם ישראל, מה יהיה, מה יהיה, מה יהיה, זה בסדר. אפשר להיות רגועים. משה רבינו הוא היה בשחר ההיסטוריה, קיבל נבואה, והכל בסדר. אנחנו כבר בסוף ההיסטוריה, כן? אנחנו אפשר לדפדף ודפים אחורה, לראות, עברנו דברים. עם ישראל הוא נצחי. הוא בא לפה לשם משהו מסוים, הוא יעשה את זה. או בזכות, או בחובה, אבל הוא יעשה את זה. הדרך, אנחנו לא יודעים איך היא תסתיים, איזה דרך נגיע עד לזה, אבל עם ישראל יישאר. עם ישראל יישאר, ואין בזה ספק. זה איפה נמצא בסנה. הסנה בוער באש. לא נעים. עם ישראל יכול להגיע למצב שהוא צמר מדברי, הכי מושפל. לא רק זה, הוא יושבים, שורפים אותו. אבל מי ששורף אותו זה לא אש של מטה. זה נראה אש של מטה, זה נראה אומות העולם, עושים צרות, זה נראה ככה. לא, לא, זה אש של מעלה. אש של מעלה היא שורפת, אבל היא לא מחלה. היא לא זקוקה לחומר. תלמידי חכמים אין אור של גיהנום שולטת בהם. חז"ל אומרים, מי שלומד תורה, אז אור הגיהנום, האש של הגיהנום לא שולט בו. תלמידי חכמים שומרי תורה שהיא דת אש, וניתנה מיד אש אוכלה, ולומדיה, לומדי התורה הם בית יעקב אש, ובית יוסף להבה. זאת אומרת, אדם שהוא מצליח, כן, שימו לב, עם ישראל זה אש, אבל זה אש שלפעמים שוכחת שהיא אש. הטבע של עם ישראל, שימו לב, חז"ל אומרים, עזים שבאומות ישראל, אז שבחיות כלב, אז שבעופות תרנגול, אבל העזים שבאומות, האומה הכי עזה, זה עם ישראל, זה אש, אש. אפשר לראות את זה בהמון דברים, במלחמות אפשר לראות את זה, אפשר לראות, הקרבה, הקרבה שהיא כנגד כל הסיכויים. יהודים הם כוח אדיר, עזים, עזות. אפשר להסתובב, למרות שמבטלת את עצמה. אפשר להסתובב גם בעולם, כן? לראות, לגיע לאיזשהו שדה תרופה בחור בעולם. פתאום לראות איזה יהודי חסידי, הולך עם כובע שחור, שאתה לא יודע איפה הוא קנה אותו, פאות, זקן, נראה חוצן. איפה החוצפה הזו? הרבה ישראלים, כן, לא שומרי מצוות, אמרו לי, לפחות אם אתם יוצאים החוצה, למה להסתובב ככה? למה להסתובב ככה? לא נעים להם. אבל יהודי, אני צריך להתבייש. ככה אבא שלי לבש, ככה סבא שלי לבש, ככה סבא רבא שלי לבש, ככה אלתר בובה שלי לבשה, ככה גם אני אלבש. ולמי שזה לא מתאים, מה אני אעשה? עזים שבאומות, יש פה עזות, ככה הם נראים. ככה הם נראים. אתם יודעים מה, תעמדו בכל תור בקופת חולים, כל איזה אחד שלא שווה לירה, אתם תראו אותו יושב מול פקידים, מי זה פה ומה זה פה, צועקים, כל העולם שלהם עובדים אצלהם. סליחה, סליחה אדוני, סליחה גברתי, תראה, מוכנה לרגע? היא לא, תעזות, זה עזות, יש חוצפה, יש, זה נכון, יש לעם ישראל את המידה הזו, עזים שבאומות, ישראל, עזים שבאומות. טוב, העוז הזה, מאיזה מידה זה?
המידות זה אש. עם ישראל זה אש, רק מה. כשעם ישראל מתחיל, בתודעה שלו מתחיל לעבוד, כן, לא בתור אש של מעלה, אלא בתור חומר, אז לוקחים אותו, ואז במקום לתפקד כאש, לוקחים אותו לגלות, ושם שורפים אותו, אבל מה? אש לא שורף אש. אפשר לחלות אותו. אבל מה? הוא עובר תהליך. בתהליך הזה, מחומר גדול, מרדדים אותו, עושים אותו למה? לסנה. לסנה, עושים אותו קטן, קטן, קטן. ואז הוא לומד, עם ישראל לומד, שאני לא חומר, זה לא המקצוע שלי. אני לא חומר. אני אש. הבנת שאתה אש? עכשיו תחזור להיות אש. וזה תהליך המטוטלת שעם ישראל עובר. הוא מגיע לרגעי C, ואז ב-C הוא הורס את עצמו. ואז הוא יורד, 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 ואז הוא גלות. ועוד הפעם, מגיע ל-C, ועוד הפעם. זה נקרא תהליך המטוטלת. כך עובר עם ישראל. זה במדבר. משה רבינו בעצם מקבל פה מראה אלוקי של אלוקים, מראה לו, תבין, זה העם שלך. החוכמה היא לבטל את עצמה. אם עם ישראל יתחיל לראות את עצמו, אמרתי לכם, תמיד אפשר לראות את צורה מאוד מאוד קלה. אם רואים בית בנוי באיזשהו מקום, אם רוצים לדעת כמה כסף מרוויח זה שגר באותו בית, תסתכלו איזה גדר הוא עשה סביב הבית. גדר מטר, אין לו הרבה כסף. גדר 2 מטר, כבר יש לו הרבה כסף. 2.5 מטר, אם למעלה יש גם תיל, מצלמות, עניינים, שומרים, מה יש? מה אתה מפחד? מה אתה סוגר? מה אתה סוגר? ככל שהאדם מתחיל להרגיש את עצמו יותר מדי, הוא מבדל את עצמו מהשני. זה לא טוב. עם ישראל ישר מקבל מכה. ישר מקבל מכה. ואז תראו, זה מנגנון שיש אותו רק בעם ישראל. לא עלינו כשיש מלחמה בעם ישראל, איזושהי צרה, איזושהי מצוקה, מיד מה קורה לעם ישראל? במקום כל אחד שידאג לעצמו עוד יותר, עכשיו זה זמן מסוכן, צריכים לדאוג לעצמי. מה קורה פתאום? אז כולם פותחים את הלב. לוקחים להם את החומר, מה זה עם ישראל עושה? פותח את הדלתות, עוזרים אחד לשני. מה קרה? כי בעצם נזכרו מי הם באמת. כשיש צרה, כשיש קושי לעם ישראל, אז בעצם האשליה של החומר מתפוגגת לרגע, ואז חוזר האדם האמיתי, עם ישראל האמיתי זה, זה עם שהוא כל כולו, איפה השורשים שלו? מדבר, זה רק לתת. זה רק לתת, זה רק לעזור. אתה מכניס אותו לתוך מקום אחר, הוא מתחיל להתקלקל. אז תיקח את זה לרגע, פתאום הוא חוזר להיות, פותח. ברגע שיהיה ברדיו מודיעין, סקת אש, חוזרים לשגרה, בעצמתים יתחילו לרצוח את השם. חכו עוד רגע. אבל עד אז, לא, בוא וזה, ואנשים נותנים ומביאים, ודברים שהם לא, לא נורמליים. אבל זה עם ישראל האמיתי, זה עם ישראל האמיתי. זה. את הדברים האלה דיבר השם אל כל קהלכם בהר מתוך האש. כל מעמד הר סיני, כשעם ישראל בעצם מקבל את הייעוד שלו, מה קורה שם? הכל היה סביב אש. את כל קהלכם בהר מתוך האש, הענן והרפל, כל גדול ולא יסף, ויכתבם על שני לוחות אבנים ויתנם אליי. ואי כשומחים את הכל מתוך החושך, והר בוער באש, הכל בער באש, ותקרבון אליי. ותאמרו, הנה ראנו השם אלוקינו את כבודו ואת גודלו ואת קולו, שמענו מתוך האש, היום הזה ראינו כי ידבר אלוקים את האדם וחי. עם ישראל יש להם משהו שהם לא מבינים, מעמד הר סיני. הכל שם אש, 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 אש שורפת. אם זה שורף, היינו צריכים למות, להישרף. הם אומרים לו, ראינו שאפשר להיחשף לאש האלוקית ולהישאר חי. פה עם ישראל, מעמד הר סיני בעצם, זה כמו המחזה של הסנה. במחזה של הסנה, עם ישראל הוא הכי מדוכה שיש, הוא במצב של סנה, ופועל עליו אש והוא לא נשרף. מעמד הר סיני שזה סוף התהליך, משה רבנו מהסנה הולך להוציא את עם ישראל ממצרים. סוף התהליך לאן יגיעו? לאותו מקום שהסנה בער, להר סיני. אבל הפעם, עם ישראל בשיא שלו. אש כזו גדולה, וחי. והם אומרים למשה רבנו, כי מי כל בשר אשר שמע, כל אלוקים חיים מדבר מתוך האש כמונו ויחי. אי אפשר לחיות אחרי דבר כזה. ואנחנו חיים. זהו, זה עם ישראל. הוא או הכי נמוך, אז הוא סנה שנשרף באש ואיננו הוא קל, או שהוא מעמד הר סיני, הכי גבוה שיש. ואיחן שם ישראל כנגד העם. מה זה ואיחן? ויחנו, היה צריך להיות כתוב. היו הרבה אנשים. ואיחן שם ישראל כנגד העם. ואיחן אומרים חז"ל, כאיש, אדם אחד, כאיש אחד בלב אחד. לא היה אני, אתה, הוא, הם. לא היה. היה אחד. זה השיא של השיא. זה אש. זה אש. זה עם ישראל בשיא. אם כן,
הדרך להגיע לזה זה המדבר, לבטל, לבטל, לוותר, לוותר. מי עושה את זה? משה, הבן של אמרם, שנולד ממה? ממעשה של ויתור על כל העצמי. משה רבנו אדם שכל כולו ויתר על עצמו. כל כולו ויתר על עצמו בכל מקום, כל תחנה בחיים. הוא לוקח את עם ישראל למה? למצב שמה? שהם צריכים גם כן לוותר. לוותר על החומריות של עצמם. אז מתעלים הופכים להיות לאש. מי מתחיל את כל התהליך הזה? עוד לפני משה רבנו. יוסף. ויען יוסף את פרעה לאמור, בלעדיי אלוקים יענה את שלום פרעה. בואו שנייה נדפדף לחומש הקודם, חומש בראשית. יוסף הצדיק, הבן יקיר של אבא יעקב, אמא שלו רחל עקרת הבית. אילו אנחנו במקומו, איך היינו מסתכלים על האחים? אתם בכלל לא הייתם אמורים להיות כאן. אמא שלי הייתה צריכה להיות אישה יחידה לאבא יעקב. אבל היא ויתרה לאמא שלכם שהיא גם תהיה אמא. אשתו של יעקב, בזכות זה נולדתם. בקיצור, כל מה שאתם אחים שלי, זה בזכות מה? אמא שלי. אז תגידו תודה. כך אנחנו היינו מסתכלים, היא לא אנחנו. יוסף לא מסתכל כך. לא מסתכל. יותר מזה, האחים באים ומצרים לו, שונאים אותו, לא יכלו לדברו שלום. הוא הנכנס אומר להם שלום, לא עונים לו, לא יכלו לדבר. אומרים חז"ל, מתוך גנותם אתה רואה את שבחם. שמה? לא היו רמאים. לא היה אחד בפה, אחד בלב. אנחנו שונאים מישהו, אבל בפנים, שלום שלום, מה שלום לך? איך, מה? לא הסתירו. דע לך, אנחנו כועסים עליך. יש משהו שמפריע בינינו. לא יכלו דברו שלום. הוא מחזל מתוך גנותם, אתה בא לידי שבחם. והיו רמאים. בסוף, מעמידים אותו למשפט. מוכרים אותו, רצו להרוג אותו. אגר, החליטו למכור אותו, לאיפה? למצרים. מצרים זה מקום שאומרים חז"ל, מעולם לא ברח עבד ממצרים. זאת אומרת, למכור מישהו למצרים לעבד, זה אומר שמה? זה לסתום עליו את הגולל. זהו. לא יצא, מעולם לא ברח עבד ממצרים. אי אפשר, אי אפשר. שלחו אותו לשם. מה תגיד אותו? במצרים הוא הסתדר. אומרים חז"ל, במצרים היה חוק שעבד לא ימלוך. מי אמר את זה? שר המשקים. כן, אני אומר את זה בציניות. מרוב הכרת הטוב שהיה לו ליוסף על זה שהוא חלה, שפתר לו את החלום, אז הוא אומר לפרעה, כשפרעה מגיע, הוא אומר, תפתרו לי את החלומות. וניסו ולא הצליחו. אומר שר המשקים, את חטאי אני מזכיר היום, אדוני קצף על עבדיו, ויתן אותי במשמר, בית שר הטבחים, אותי ואת שר הרופאים, ונחלמה חלום, אני והוא, איש כפתרון חלומו, ושם איתנו נער עברי, עבד לשר. למה הוא מזכיר שהוא היה עבד? הוא אומר לפרעה, תראה, הוא פותר חלומות מקסים, אבל אי אפשר לקדם אותו משם, הוא עבד. כאילו, אני שר המשקים, הקבינט, יישאר אותו, אנחנו לא יודעים לפתור חלומות אמנם, ויש איזה מומחה לחלומות שהוא יותר מאיתנו, אבל אי אפשר להביא אותו במקומנו, כי הוא עבד, ועבד לא יכול למלוך, וזה עבד כי ימלוך. לא יכול, במצרים זה חוק. עבד נשאר לעולם עבד. זאת אומרת, למכור ילד כזה למצרים, זה לגמור אותו. הוא לעולם לא יצא משם, ואי אפשר לשדרג את המעמד שלו. זה לגמור אותו. עכשיו, יוסף, בלב שלו מה? הוא הרי יודע שהוא חלם חלומות ברמה של נבואה, שהוא יהיה מלך. עכשיו, לא רק שלא הולך להיות מלך, שונאים אותו בבית, שולחים אותו להיות עבד, הוא שנה אצל פוטיפר, עושה לו צרות אשת פוטיפר, אחרי זה 12 שנה בבית סוהר. 12 שנה בבית סוהר. מישהו יודע מה זה לעשות דבר כזה? בבית סוהר זה לא חמש כוכבים כמו בארץ. זה לא אפילו לא מתקן צהרונים, זה בור. בבור, 12 שנה, לא ראה שמש. עכשיו, הילד הזה, ילד תפנוקים, ילד יפה תואר, יפה תואר ויפה מראה, זה האדם היחיד בתורה, הגבר היחיד בתורה, שמוזכר עליו התיאור הזה, יפה תואר ויפה מראה. יפה תואר ויפה מראה זה ראשי תיבות יתום. הוא גם היה יפה תואר ויפה מראה, האדם כל כך יפה, שזה משך תשומת לב. זה משך את תשומת הלב גם של פוטיפר וגם של אשת פוטיפר. עכשיו, לא רק ששניים הציקו לו, אלא הוא גם היה יתום. לנו הרבה דברים היינו רוצים לעשות, ואנחנו לא עושים אותם כי לא נעים, אבא, אמא, המשפחה, האישה, הילדים, אבל הוא, ניתקו אותו, והוא לעולם לא יכול לחזור אליהם. אין לו מי שמחכה לו בבית. הוא משוחרר לגמרי. אין לו שום בלמים. עכשיו, מדובר פה גם על גיל קשה, הוא בן 17 בסך הכל. גיל קשה, מצב קשה,
אף אחד לא מחכה לו, אלוקים לא עושה לו הנחות, למרות שאלוקים הבטיח לו בחלום שהכל יהיה בסדר, הוא יהיה מלך. והוא יודע שהוא צדיק, והוא מרגיש שהוא מתייסר על לו עוול בכפו, הכל נגדו, הוא גם לאיפה הגיע? למצרים. מצרים זה מוגדר ערוות הארץ, המקום המלוכלך ביותר בעולם. בקיצור, הוא נגד כל הסיכויים. מגיע הרגע שהוא יכול מה? להפוך את המצב. מוצאים אותו מהבור, מהר, מחליפים לו בגדים, מקלחים אותו, מסדרים אותו, מספרים אותו, אומר, מה, תגידו לי, מה קרה? מה השיגעון הזה? מה רוצאתם אותי מהבור? מה קרה? אומרים לו, אל תשאל, פרעו חלם, חלום, החרטומים, על הקנטים, אף אחד לא יודע לפתור, מצב פה במצרים, קשה. אומרים שאתה יודע, אבא לי, זה ההזדמנות שלך. זה הזדמנות של פעם בחיים. פעם בחיים. טוב, מסדרים אותו, מסדר עם העניבה, נכנס יפה, טפוני, הכל נכנס. פרעה אומר לו, שמעתי עליך כי אתה יודע לפתור, שומע חלום לפתור אותו, אתה מומחה לחלומות. מה יוסף עונה לו? ויען יוסף את פרעה לאמור, בלעדיי. אומר לו, אני כלום. אני לא יודע בחיים שלי, מה אני? בלעדיי, אני כלום. אלוקים יענה את שלום פרעה. אומר לו, תראה, גם אם אני אדע להגיד לך משהו טוב, זה לא אני. זה הוא. יש אלוקים בעולם, ובמקרה הוא שלח לי פאקס, אני אמרתי לך, אבל זה יכול להיות באותו מידה, הוא, ולא, אני ממש כלום. זה מעניין. הבן אדם הזה, הנה הגיעה הזדמנות. הגיעה הזדמנות, אתה מסדר את החלומות, אתה מסדר את הכל עכשיו, אתה תהיה, אתה הופך את עצמך לדבר, זהו, הכל, ייגמר כל הצרות, זה ההזדמנות שלך. זה עכשיו הזמן לממש. יוסף? ביטל את עצמו. ממש לא. הוא אומר, אני כלום. בלעדיי, בלעדיי, זה הרי משפט פנטסטי. כן. מה זה, איך נכנס פה בלעדיי, אלוקים יענה? אז הוא לא, אני הוא, אני מומחה, אני... אין. בוא, בבקשה, כן אדוני, איך אני יכול לעזור לך? לא, בלעדיי, אמר לו, אני מה, אני כלום. גנוב גונבתי מארץ העברים, אני כולי ילד שגנבו אותו. אני ממש מסכן, אני שום דבר. אחר כך הוא נפגש עם האחים, הוא אומר לאחים, תביאו את אח שלכם, וזה... הם מגיעים. הם מגיעים. בנימין הוא מסדר שיגנוב את גביע הכסף, כל מה שהיה שם הסיפור, ואז הוא מגיע, והם מדברים אליו. ואז הוא מתגלה אליהם. יוסף מתגלה אל האחים. עכשיו, מי שקורא את הפרשיות, ורואה את המסע ומתן של יוסף, הוא לא יכול יותר, אז הוא עוזב את החדר והוא בוכה. כן? זה, הוא כביכול מתאכזר אליהם, אבל רואים שזה לא אכזריות פועלת פה, אלא המון רחמנות, יש פה המון כאב ליוסף, אבל הוא רוצה להגיע לאיזשהו משהו. והנה הוא מגיע, רגע ההתגלות. ואני קורא לכם פסוק. והנה עיניכם רואות ועיני אחי בנימין כי פיה מדבר אליכם. ככה אמר יוסף לאחים. אתם רואים, זה אני, כי פיה מדבר אליכם, ועיני אחי בנימין. גם הוא רואה. מה זה התוספת הזאת? ועיני אחי בנימין. אתם רואים, וגם בנימין רואים שאני זה שמדבר אליכם. אני יוסף. כן, אתם רואים אותי, גם בנימין לא עיוור, הוא גם רואה. כמוכם כמו, מה פה התוספת? עיניכם הרואות ועיני אחי בנימין. הוא אומר, רש"י המקום מביא דברי חז"ל. הוא אומר להם, תשמעו, אתם בדיוק כמו בנימין. כמו שאין לי בליבי שנאה על בנימין, בנימין, הרי הוא לא מכר אותי, אולי במחירה. בנימין הוא גם הבן מאותו אימא. מאותו אימא, לא כמוכם שאתם מבין אנשים אחרות. הוא מאותו אימא והוא גם לא מכר אותי. יש לי סיבה לשנוא אותו? לא, רק לאהוב אותו. כמוכם כמוהו, אין בליבי עליכם כלום. אומר להם, עיניכם הרואות ועיני אחי בנימין, אתם בשבילי כולכם אותו דבר. אותו דבר, אין לי בלב כלום. כלום, כלום, כלום. עכשיו, אם זה כתוב בתורה, זה אומר שזה לא פרפרזות, זה אמת. בתורה אין שקרים. יוסף בלב שלו, אין לו כלום. מה, אבל שכחת מה הם עשו לך? היית אומר להם, שלום לענו לך. אחר כך מכרו אותך, רצו להרוג אותך. אחר כך זרגו אותך לבור, בורים נחשים ועקרבים, מכרו אותך לערבים. איפה הגעת? 13 שנה התייסרת במצרים, שנה בצל פוטיפר, י"ב חודש בבור. מה כלום? מה כלום? מה כלום? אפשר לעשות משהו יותר גרוע? אתם שמעתם פעם על האחים שהתעללו באח יותר גרוע מזה? אני לא שמעתי. לא שמעתי. זה הדבר הכי נורא שיש. הוא אומר להם, אני, לא, אין לי בלב כלום. לא עשיתם שום דבר. לא עשיתם לי כלום. אחר כך, אחרי שיעקב נפטר עוד הפעם,
האחים, אחרי שיעקב נפטר, אמרו בליבם, מי יודע, אולי עד עכשיו זה היה בגלל אבא שאבא חי, הוא לא רצה לצייר אותו, אבל עכשיו יצא בעצם כל המאה. אז הם פונים אליהם ואומרים לו, ויאמר אליהם יוסף, אל תיראו, כי התחת אלוקים אני, מה אני תגיד, אני אלוקים, מה אני שופט? שום דבר, שום דבר. ואתם חשבתם על הרע, בסדר, רציתם להרע לי. אלוקים חשבה לטובה, הכל היה לטובה, הכל טוב. אתם נכון שחשבתם שאתם עושים לי רע, אבל תגידו לי, בלעדיכם אני הייתי יכול להיות מלך? אתם אולי חשבתם איך לעשות שלא יהיו חלומות, ונראה מה היו חלומותיו, אמרתם. אבל אתם שלחתם אותי למימוש החלום. איך הייתי נהיה מלך אצל פרעה אם לא הייתם שולחים אותי למצרים? הייתי עוזב פעם את אבא נוסע למצרים? בחיים לא. החלום לא יכל להתגשם בלעדיכם. אתם קניתם לי כרטיס טיסה למצרים, שלחתם אותי למימוש החלום, יותר מזה. זה אתם, אלוהים חשב, אני יכול לכעוס עליכם? ואתה אל תיראו, אל תפחדו, אומר להם. אנוכי אכלכל אתכם, אתם חיים על חשבוני, אני אפרנס אתכם, הכל. ואת אפכם, גם את הילדים שלהם. ואנחם אותם, וידבר על ליבם. הוא מנחם אותם, אל תדאגו, הכל יהיה בסדר, מדבר על ליבם. תגידו, איזה בן אדם? זה מלאך, זה מלאך. אנחנו גם כשנתגבר ולא ננקום במישהו שעשה לנו עוול, לא עוול כזה, עוול קטן, קטנטן, גם אם נתגבר. אבל אנחנו נזכיר לו, טוב, תראה, אני לא אעשה לך מה שאתה עשית לי, אני אדם טוב. אנחנו הרי נכניס לו, הרי אנחנו נגיד לו הרי. ואם לא נגיד, נגיד שנתגבר גם על זה, אבל בלב אנחנו חורקים שיניים. אתה מגיע הבית, אתה מרגיש שאתה עקדת יצחק עברת היום. איך התגברת? מה עברת על עצמך? יוסף? כלום, מלא, אין לי כלום, רבותיי, בלב, אני אוהב אתכם, בוא את בנימין. בנימין, עשה לי משהו? אני רק אוהב אותו, רק אוהב אותו. ככה אתם, בול, אותו דבר. אני אכלכל אתכם, אני אפרנס אתכם, תנו, וידבר על ליבה, מנחם אותם. תראו כמה, התורה מדגישה את זה. זה היה יוסף. זה אדם, כן, שהוא בגיל הכי קשה, במקום הכי קשה, עובר תלאות, צרות, אסונות, טרגדיות שאי אפשר להבין אותם. אי אפשר להבין אותם. אבל המדם הזה מתפקד כמו נשמה בלי גוף. יוסף הצדיק זה נקרא. צדיק זה לשון שתמיד עושה מה שצריך לעשות. תמיד צדיק יש הרבה, הרבה, הרבה. הכל. אין סטיות, אין חטא מלשון החטאה. הוא אף פעם לא מחטיא את המטרה. הוא חותר למטרה כל הזמן. זה האיש שיגיע למצרים, הוא מכין את מצרים לעם ישראל שצריכים לבוא אחר. אלוקים שולח את יוסף למצרים, למה? במקרה הגיע למצרים, לא במקרה. עם ישראל ידוע תדע, אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדום ועינו אותם 400 שנה. עם ישראל צריך להגיע לאותו אש, לאותו כור הברזל. מי יכין את הכור הזה? מי יכין אותו? יוסף יכין אותו. רק אדם כזה כמו יוסף, כן? שהוא מגיע לשם. עכשיו בואו נחשוב על זה. הוא לוקח את המצרים, הוא מעל את המצרים, מעביר אותם ממקום למקום. בקיצור, הוא נכנס לערוות הארץ, למקום הכי תמה, הוא עובר ניסיונות קשים מאוד, ומה שהוא עושה בעצם הוא כביכול מקרר קצת את התנור הזה. התנור הזה היה בוער. הוא מקרר אותו קצת, מכין אותו. הוא יקלוט את עם ישראל שיהיה יותר טוב. על זה יוסף הזה נאמר, ויהי בית יעקב אש ובית יוסף להבה. מה ההבדל בין אש לבין להבה? אש זה מה שיש בתוך הגחל. תגע בזה, אתה מקבל קביעה. אבל אם אתה לא נוגע, אתה לא רואה כלום. אבל כשאתה מנפנה ועושה ומבעיר, מה יותר שיוצא הלהבה? זה יוסף. יוסף זה לוקחים את... הוא יודע לקחת את האש, אבל להוציא אותה לעוצמות אווירות. זה יוסף. יוסף הזה, הוא מגיע, הוא אש. הוא אש. זה עם ישראל בסי. זה עם ישראל בסי. רק יוסף, רק זרעו של יוסף, יכול לטפל בעמלק. עמלק זה הצד השני עם ישראל, המלא כתוב אשר קרחה בדרך. מה זה קרחה בדרך? שום קרירות. אתם אש, הוא מקרר. מי יכול לטפל בעמלא? רק יוסף וזרעו. והיה בית יעקב לאש ובית יוסף לאהבה, בית עשיו לקש. כשמשה רבנו רוצה לשלוח לטפל רפידים, לטפל בעמלא, למי הוא קורא? לקח את יהושע. מה יש יהושע? יהושע, משה מצרים. יהושע הוא יכול לטפל בעמלא. כשרוצים לטפל בעמלק עוד הפעם, קוראים לשאול. שאול מאיפה הוא? כן, זה בנימין, זה שוב אותו מחלקה. רק הם יכולים, אי אפשר, בלי זה אי אפשר. אי אפשר לטפל.
אי אפשר לטפל. וגם לעתיד לבוא. יש משיח בן דוד ויש משיח בן יוסף, שהוא קודם משיח בן דוד. הוא יטפל בעמלק, רק הוא יכול. ויקח משה את עצמות יוסף עמו. כאשר משה רבנו יוצא ממצרים, פרשת בשלח, ויהי בשלח פרעה את העם, כן? ולא נחם אלוקים דרך ארץ פלישתים כקרוב, וכי אמר אלוקים פן ינחם עם בארותו מלחמה ושב ממצרים. זה פסוקים תחילת פרשת בשלח. ויקח משה את עצמות יוסף עמו, כי השביע ישביע את בני ישראל עמו, פקוד יפקוד אלוקים אתכם ועליתם את עצמותיי מזה איתכם, וכו' וכו' וכו'. משה רבנו, הוא לוקח את מה? את עצמות יוסף. הוא מביא אותו, מוציא אותו ממצרים. וכל עם ישראל איפה היה? משה רבנו קיבל בקשה מאלוקים. ואומר אלוקים למשה, דבר נע באוזניה. מה זה נע? נע זה בבקשה. אלוקים פתאום מתחנן. עשה לי טובה, דבר נע באוזניה, תשכנע אותה, מה? וישאלו איש מאת רעהו ואישה מאת רעותה כלי חסר וכלי זהב. ביזת מצרים, שיקחו כסף במצרים. למה הקדוש ברוך הוא כל כך מתחנן על זה? הוא אומר, אני הבטחתי לאברהם אבינו, גר יהיה זרעך בארץ, ואחריכן יצאו ברכוש גדול. אם עם ישראל לא ייקח עכשיו את כל הכסף של מצרים, יגיד אברהם אבינו בשמיים, את הגזרה קיים, אבל את הדיבידנדים בסוף לא קיבלנו. איפה היצאו ברכוש גדול? דבר נע, תזרז אותם. אז כולם הלכו לאסוף כסף. מצווה, מה? משה רבינו אמר מצווה. אנחנו אוספים כסף בלי לעשות מצווה. כן? כי אנחנו אוהבים כסף. שם היה להם מצווה, דבר נע, משה רבינו אומר, תשמעו, לא שמעתי בחיים ככה אלוקים מדבר. הוא ממש התחנן. תעשו טובה, תיקחו. כולם הלכו, מאוד מאדרים במצוות. הלכו אוספו שקל לשקל. משה רבינו לא. ויקח משה את עצמות יוסף. משה רבינו, ועל זה תראו רשי במקום, אומר חכם לב ייקח מצוות. נכון, איזו מצווה גדולה לקחת כסף, שם זה היה מצווה. אבל חכם לב יש לו עוד מצוות לעשות, את יוסף. ולמה זכה משה שהקדוש ברוך הוא נתעסק בקבורתו? מי קבר את משה רבינו? אלוקים, לסוף ממש דברים. אלא בשעה שירד למצרים והגיעה גאולתן של ישראל, כל ישראל היו עסוקים בכסף וזהב. ומשה היה מסבב את העיר ויגיע שלושה ימים ושלושה לילות למצוא ארונו של יוסף שלא היו יכולים לצאת ממצרים חוץ מיוסף הרי הוא השביע את עם ישראל למור פקוד יפקוד אלוקים אתכם זה גם מופיע בסוף ממש בראשית שיוסף משביע אותם את האחים וזה גם מופיע אצל משה רבנו ובשלח שאומר להם כי השביע השביע למה? שכך נשבע להם בשבוע לפני מותו מי שנתייגע הרבה, משה רבנו שלושה ימים, שלושה ילות, מחפש את ארונו של יוסף. עכשיו, מי שחושב שמשה רבנו היה בן 19, ואותו זמן היה בן 80. שלושה ימים, שלושה לילות מחפש. מי שנתייגע הרבה, פגעה בו סגולה, מקום אחר כתוב שזה השעה, שרפת אשר, לא משנה, זו אישה. וראתה משה שהוא עייף מן היגיעה. אמרה לו, אדוני משה, למה אתה עייף? מה אתה מחפש? אמר לה, גימל ימים ולילות סבבתי את העיר למצוא ארונו של יוסף ואין אני מוצא אותו אני לא יודע איפה קברו אותו עברו כבר 100 שנה מאז שיוסף יותר מ100 שנה מאז שיוסף נפטר ואף אחד לא יודע להגיד לי איפה הוא קבור אמרה לו בואי מי והריחה היכן הוליכה אותו לנחל לקחה אותו לנילוס ואמרה לו במקום הזה עשו ארון של תף קוף כיכרים 400 כיכר זה מתכת, הרבה, משקל גדול של מתכת, והשליחו בתוך הנחל החרטומים והאשפים. למה ההדגשה פה 400 כיכר, שזה משקל גדול, כשרוצים להטביע משהו בתוך המים, צריכים שזה כבד מאוד. אז הם עשו ארון כבד כבד, שלא משנה איזה שיטפון יבנילוס, זה שם תקוע שם בפנים, יקבר, שאי אפשר להוציא את זה משם. למה? כמו התשלום על מערת המכפלה, גם 400 כסף. שם זה 400 כסף, כן? וכך אמרו לפרעה, רצונך שלא תצאו מה זו מכאן לעולם? אתה רוצה שלעולם עם ישראל לא יצא מפה? העצמות של יוסף, אמרו לו, הוא השפיע אותם, אתם לא הולכים בלעדיי. תחביא את העצמות, הם לא יוצאים. שבוע. העצמות של יוסף, אם לא ימצאו אותן עד עולם, אינם יכולים לצאת, הם יישארו פה. אז כאן רואים שלפרעה, סתם ההערה, יש איזושהי מטרת על שעם ישראל לא יצא ממצרים. מיד עמד משה על שפת הנחל ואמר, יוסף יוסף, אתה ידעת האח נשבעת לישראל, פקוד יפקוד אלוקים אתכם. תן כבוד אלוקי ישראל ואל תעכב גאולתן של ישראל. רוצים להוציא אותך, אתה תקוע פה, אני לא יכול להוציא אותך. מעשים טובים יש לך, בקש רחמים לפני בוראך ועלה מן התאומות.
מיד התחיל ארונו של יוסף מפעפע ועולה מן התאומות כקנה אחד. כמו שיש קנה עץ שהוא צף מיד על המים, ככה ארון המתכת הכבד הזה עלה. לקח אותו ושם אותו על כתבו והיה סובל אותו וכל ישראל אחריו. וישראל היו סובלים את הכסף ואת הזהב שנתנו ממצרים. ומשה סובל ארונו של יוסף. כשיצאו ממצרים לכל אחד היה פקלה. מה היה בפקלה? רק מצוות. כסף וזהב. דבר נע באוזנם בבקשה וישאלו ישמת ראו. אמר לו הקדוש ברוך הוא משה, אתה אומר שדבר קטן עשית. שרבינו ענף מכל אדם, מה עשיתי? לקחת את ארונו שלי, הוא השביע, היינו חייבים, לא, מישהו צריך לעשות את זה, אז אני עשיתי. חייך, החסד הזה שעשית, גדול הוא, ולא השגחת לכסף ולזהב. אף אני אעשה עמך החסד הזה ואתעסק עמך. אתה התעסקת בארונו של יוסף, אני אתעסק בארון שלך. היה לו מצווה אחרת לעשות, למה דווקא הוא צריך את ארונו של יוסף? חז"ל אמרו עד כדי כך שמשה רבנו, כולם יצאו מישראל, כולם היו עשירים. היה אני אחד, אני אחד בעם ישראל, משה. אז כאשר הוא בלוחות השניות, פסול לך. פסול לך. שתי לוחות אבנים כראשון, מה זה פסול לך? הפסולת לך. אתה מפסל, מה שנשאר, עכשיו זה היה סמפירנו, זה היה אבן יקרה. אז הפסולת, אמרו כזה, מזה התעשר משה. מהשיירים של הלוחות. מזה הוא התעשר, לא היה לו כסף. כולם עסקו, חכם לב, עיקר מצוות. אז הנה, שימו לב, מי מכין את מצרים? אחד שאומר בלעדיי, אני כלום. אין לו אגו, הוא אף פעם נפגע משום דבר, יוסף. גיל הכי קשה, ניסיונות הכי קשים. זה עובר לידו, הוא מתגבר. זה יוסף. הוא מכין את הסיפור. מי גומר את זה? משה. כן, זה אותו פרינציפ, אותו עיקרון. זה שני אנשים, ובסוף הם נפגשים ביחד. משה מטפל בארונו של יוסף, זה מאוד יפה. שניהם גדלים באותו מקום, שניהם גדלים אצל פרעה. אם עם ישראל עובר תהליך של התבהמות בתוך מצרים, מצרים פועל עליהם, ופרעה יש לו אינטרס מה? להשקיע את עם ישראל במצרים שלא יצאו לעולם. זה ניסיון שהם עברו. תארו לעצמכם איזה ניסיון יוסף עובר, שהוא נמצא איפה? במרכז העצבים של מצרים, הכי קרוב אל הזוהמה. כן, כל המגיה התומעה שהיה במצרים, הכל, הוא נמצא שם. משה רבינו, באיזה בית ספר הוא למד? הוא למד בחיידר? לא, הוא למד. איפה שנסיכים מצרים לומדים. הוא למד, הוא היה ספוג בכל התרבות המצרית. עכשיו, כשהוא להפך משה רבינו, הוא צריך את כל זה לשים בצד, ולהגיד, לא, אני לא זה. אני לא זה. אף אחד לא יכול לבוא להגיד על משה רבנו, אם הוא היה יודע מה זה מצרים, הוא לא היה מוציא אותה משם. או-הו, לא היה מי יודע מה זה מצרים, כמו משה רבנו. הוא עבר את כל הפקולטות של האוניברסיטאות של מצרים. הוא גדל אצל פרעה בבית. מה לא לימדו אותו, השקיעו בו את מיטב המורים, הכל הוא ידע. ועל הכל הוא שם איקס אחד גדול, אומר, אני לא זה. אני לא, אני לא. לא זה ולא זה ולא זה ולא זה. על הכל. תראו את המקום שם הגיע משה של ישראל. זה האיש הענק הזה, שאחרי זה הוא נהיה רועה צאן, והוא לא חושש לכבודו, גדי אחד ברח. יאללה, ברח, לא נורא, פחות אחד להתרוז, לא יהיה. לא, מה זה גזל, רץ אחריו. אוי, לא ידעתי שאתה צמא. אתה יודע, אני נותן לך, בטח תעייף, בוא על כתפיים. הכל זה אדם אחד. זה משה יוסף. זה שני אלה, הם נפגשים בסוף, ממש טבעי. וישימו עליו שרי מיסים, למען ענותו וסבלותם. מה? בחומר ובלבלים. חומר. שיעבוד מצרים זה היה שיעבוד בחומר. מה הם בונים את פתאום ואת רמסס? אומרים חז"ל, מה זה פתאום, מה זה רמסס? שתי ערים מצריות, פתאום ורמסס. פתאום אומרים חז"ל, פי תהום. רמסס מלשון רסס. מה זאת אומרת? זה המקום, חז"ל שמחלוקת, האם קראו לזה פתאום, והכינוי היה רמסס, או שזה היה השם רמסס, והכינוי היה פתאום, פתאום, מה זאת אומרת? זה היה מקום שהאדמה לא הייתה יציבה. היו בונים, האדמה לא הייתה יציבה, הכל היה מתמוטט. היו בונים, האדמה מתמוטט. וזה פתאום, הכוונה היא שהתאום, כמו פתח של התאום, הכל נופל פנימה. או רמסס, הכל מתרוסס, רסס, הכל נשבר. אז למה לבנות את זה שם? מצרים ארץ גדולה. יש פה עבדים. בואו ניקח אותם למקום אחר, שיבנו שיהיה תועלת לאימפריה המצרית. מה העניין ללכת לכזה מקום שאין בו כלום? מה העניין? הכל בונים, הכל נרס, בונים נרס, בונים נרס. בכלל אני לא מבין. אם אני מדפדף כמה דפים בחומש אחורה, אני מגיע לסיפורים יוסף. וכאשר בשנת הרעב השנית, שנה הראשונה אומרים המצרים,
נשלם לך, תקח ממנו את הכסף, קונים אוכל. באים אליו, תם הכסף, אין לנו מה לשלם יותר. תן לך את הצון, את הבקר, קח את האדמות, קח את הכל, תביא בשנה השנייה כבר, קח את האדמות. אמרו ליוסף, תיקח גם אותנו, תקנה אותנו לעבדים לפרו. העם המצרי אומר ליוסף, אנחנו נהיה עבדים, האדמות הוא של פרו, הכל. בעצם הגרעין, הגרעין של השיטה הפיודלית, איפה הוא התחיל? במצרים, אצל יוסף. שהם באו ואמרו, תקנה אותנו. אנחנו נהיה עבדי פרו, האדמות הן אדמות פרו, ובתור עבדים של פרו, האדון צריך לפרנס את העבדים שלו. נכון? אנחנו עבדים, שיתן לנו לאכול. וכל מה שנגדל, אחוזים ניכרים מהתבואה, ניתן לפרו. לא בתור מס, אלא כי האדמה שלו, וכוח העבודה שלו. ואנחנו נשאיר לעצמנו רק חלק לאכול. זה הכל. אריסים. זה יותר מאריסים, זה... אריס, הוא אדם בן חורין. פה עבדים. הם אומרים לו, תקנה אותנו עבדים לפרעו. אנחנו רכוש המלך. אז תראי לי, פרעו יש לו עם שלם של עבדים, כל האדמות שלו. עכשיו, בשנות הרעב, בכל העולם יש רעב, כולם באים למצרים, ויוסף אוסף כסף. הוא אוסף את כל הכסף של העולם. כל הכסף של העולם הגיע למצרים. מה חסר לפרעו, תגידו לי? הוא צריך עוד עם של עבדים. כל הכסף של העולם אצלו. כל העם המצרי זה עם של עבדים. הוא צריך פתאום ורמסס עוד עם של עבדים. מה יש פה? מה קורה פה עם העם הזה? פרעו לא צריך עבדים, יש לו מספיק. עד לפה. הוא לא יודע מה לעשות מרוב עבדים שיש לו. כסף גם לא חסר. מה יש לו? הוא צריך את עם ישראל, הוא צריך אותו אצלו שיהיה מצרי, שלא יהיה מה שהוא צריך להיות. פרעו יודע שאם עם ישראל יוצא מפה מקור הברזל הזה והוא מזדקח, הוא הולך למקום שאחריו מה? לעם המצרי אין שום חשיבות. האימפריה תשקע, אין כלום. כשעם ישראל יתגלה, אז יתברר שמצרים זה שקר. זה בלוף. שקר הם רגליים. אומר פרעה, לא, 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 הם לא יצאו לשום מקום. נשאיר אותם פה. הוא משעבה אותם בחומר, תבנו. פרעה, מה אתה צריך בניינים? מה חסרה בניינים? לא, לא חסר לי. אני אשלב אתכם לבנות במקום שגם מה שתבנו, הכל ייפול. לא ישאר כלום. אז למה לבנות? כי לא בונים בשביל שיהיה. עובדים כי צריך לעבוד. העבודה היא החיים, העבודה היא המטרה. העבודה, לנו נזמין, נדמה לנו בחיים שלמה אנחנו עובדים. כי אני צריך את זה ואת זה ואת זה, ואין מה לעשות, חייבים לעבוד בשביל שיהיה. אבל אנחנו נגלה, אפלה ופלה, שגם כשאנחנו משיגים את מה שאנחנו רוצים להשיג, אנחנו עדיין עובדים. אנחנו מרגישים שאנחנו צריכים גם את זה ואת זה ואת זה, וגם את זה ואת זה ואת זה, ועוד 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 ועוד. אבל אנחנו עובדים. ואנחנו אומרים על טוב, אבל כשאני אצא לפנסיה, אז באמת לי את הזמן לעשות ו... הוא רואה איזה פלא, יוצאים לפנסיה, אנחנו נבהלים. מה אני אעשה? הוא רוצה לעבוד גם בפנסיה. למה? כי פתאום אדם מגלה שהדבר היחיד שהוא יודע לעשות זה רק לעבוד. כל החיים הוא חשב שהעבודה זה אמצעי לאיזושהי מטרה. פתאום הוא מגלה שהעבודה היא המטרה. זה מצרים. אומר להם פרעה, אני לא צריך עבדים, יש לי מלא. לא צריך כסף, יש לי מלא. אני לא צריך בניינים, מה שתבנו הכל יערס. אבל מה? אני צריך לחנך אתכם, שמה? שעבודה זה מטרה. תבנו. ומה? תבנו. ומה? תבנו, תבנו, תעבדו, תעבדו. שיעבוד לחומר, לחומר, לחומר. אתם לא אש, אתם חומר. זה משהו. זה כל מה שפרעה רוצה. זה הכל, זה הכל. בחומר. אומר שאר הפסוקים. זה האריזל. האריזל אומר שעם ישראל במצרים זה בעצם אותם נשמות. כן, עכשיו לרגע אנחנו נכנסים ל... על פי הקבלה, איך הארי הקדוש עם המשקפיים של הקבלה שלא מסתכל על האירועים האלה? הוא אומר, זה לא התחיל פה במצרים. אותם נשמות היהודים של מצרים זה הנשמות של דור המבול והנשמות של דור הפלגה. מגדל בבל, זוכרים? זה הנשמות האלה. זה אותם נשמות שירדו בדור המבול, היו צריכים להגיע למתן תורה. אם זוכרים, פעם דיברנו שנוח זה משה. ואז הם לא עמדו בזה, נמחו במבול. הם חוזרים עוד הפעם בדור הפלגה, חוזרים עוד פעם באנשי סדור, חוזרים עוד הפעם במצרים, והפעם זה יהודים. אלה הם הנשמות. עכשיו שימו לב לסדר. בדור המבול, מי חטא? כי השחית כל בשר את זרעו על הארץ. שם הייתה השחטת זרע, דבר שהוא שייך בגברים. אומרים חז"ל, מים נמוכו במבול. מבול זה מים. מים רותחים, טיפת זרע, דבר שהוא מים רותחים. אותו הדבר, המבול זה מים רותחים, וזה הם נמוכו. הם חוזרים במצרים. במצרים זה אותם זכרים שזרקו אותם למים. זה אותם הזכרים. זאת אותם נשמות שאז לא סיימו את תיקונה, והם חוזרים עכשיו עוד הפעם, הם אלה הילדים שמושלחים אל המים. דור הפלגה,
מה הם אמרו? נבנה נעשה מגדל, נעשה לנו שם, נלחם בקדוש ברוך הוא. זה כפירה. מה הם רוצים? הם רוצים עולם הזה, לא עולם הבא. וזה דבר שדיברנו על זה פעם, זה הרי יש פה קשר לוגי. הם הולכים לאן? הם מוצאים בקעה בבבל. בבל, למה נקרא שמה בבל? ששם נבללו השפות, וזה נקרא שנער. למה גם נקרא שנער? בבל נבללו השפות. שנער, למה זה נקרא? שננערו לשם את המבול. המבול, ברגע שהמים התייבשו, אז המים דרכם במקום גבוה הולכים למקום נמוך. המקום הנמוך איפה נמצא? בבבל. כל הגופות שנגרפו עם המים לאיפה הגיעו? לבבל. המקום הנמוך הזה בבל. בבל מקום נמוך. עכשיו כתוב שהם הגיעו לשנער, מצאו בקעה בשנער. מה זה בקעה? גבוה או נמוך? עוד יותר נמוך. מה כתוב? רוצים לעשות מגדל ולהגיע לשמיים. תגידו לי בבקשה, אינטליגנציה פשוטה. מי שרוצה להגיע לשמיים, הוא מחפש את המקום הנמוך בעולם, ושם הוא מוצא בקעה, עוד יותר נמוך, ושם הוא בונה מגדל כדי להגיע לשמיים, או שהוא נסע לאברסט, ושם הוא בונה מגדל. היגיון, מי שקורא, אפשר לקרוא את זה מיליון פעם, לא לשים לב. אבל מה הם עושים? הם רוצים מגדל ולהגיע לשמיים. אז זהו, אז בואו נראה מה הדברים האלה. הם לא חשבו להגיע לשמיים. כי מי שרוצה להגיע לשמיים, לא מחפש את המקום הנמוך, וגם שם מגיע לבקעה. היה להם עוד קושי, שם בבקעה הזאת בבבל, אין אבנים, אין סלעים, זה חול. כשרוצים לבנות בניין גבוה, צריך סלעים. אז מה הם ממציאים? הם ממציאים שיטה, ותילם הלבנה לאבן, והחימר לחומר. הם המציאו פטנט. מה הפטנט? לעשות לבנים, בלוקים. בעולם העתיק איך בנו? עם סלעים. אין להם סלעים. למשל, הפירמידות הן בנויות לא מחומר, אלא מסלעים. וכולם משתגעים, איך המצרים הקדמונים הביאו למדבר שאין סלעים, הביאו מרחוק סלעים. איך הביאו? סלעים ענקיים. איך הם גררו אותם? אמרו שם מיליונים של עבדים וזה, וכו'. אבל בבבל אותו בעיה בדיוק. אין להם שם, אין בלוקים. אין. המציאו בלוקים. לא מבין, אתה רוצה ללמוד בניין גדול, לך לבית, זה מקום, קודם כל הררי, אתה גם יותר גבוה, טופוגרפי, יותר גבוה, יש לך שם משאב אדיר של סלעים, הרים זה סלעים, אתה הולך לבקעה, אין לך גם חומר בנייה שם? לא, אז נמציא חומר בנייה. למה ללכת ככה? למה, אתה הולך למקום הכי נמוך, ללמוד מגדל גבוה? ללך למקום גבוה, תבנה, גם אין לך חומר בנייה. לא, אני אמציא. זאת אומרת, אנחנו נבזבז זמן על מה? על הפקת חומרי גלם. ניקח ונשרוף, נעשה תעשייה שלמה. אתם יודעים מה הם עשו מגדל בבל? אמרו, אין שמיים, יש רק ארץ. ואנחנו עכשיו הולכים לשקוע בארץ, המקום הכי נמוך, ואנחנו נבנה בניין גדול במקום הכי נמוך, ואנחנו לא צריכים חומרי גלם, ההפך, אנחנו נמציא חומרי גלם. נעבוד עוד יותר קשה. למה? כי זה העולם, חומר. חומר. ויאמרו איש אל רעהו, ויאמרו איש אל רעהו, נלבלה לבנים. ונחפרה, ככה כתוב בפסוק. נלבנה לבנים, ויאמרו הבה נבנה לנו עיר ומגדל וראשו בשמיים. ויאמרו איש אל רעהו, תפתחו שם רש"י על המקום, ויאמרו איש אל רעהו. מי זה איש אל רעהו? מי? מי אמר למי? אומר רש"י על המקום, אומה לאומה. עם אחד אמר לעם השני. איזה אומות? ורש"י מפרט. מצרים לכוש, הרעיון של מצרים. המצרים, עוד לפני שהגיעו למצרים, הם, כשעדיין כל האומות אחרי המבול היו, הצטברו כולם במגדל בבל. העם המצרי כבר אז המציא את מה? את החומר. ואותם נשמות, כשהן חוזרות פעם שנייה, איפה? למצרים, פרעה משעבד אותם במה? בחומר. הוא אומר, אתם שלי, אתם מגדל בבל, אתם שלי. אתם לא יוצאים לדרך ההיא שעד אתם צריכים להגיע ולא הגעתם. אתם שלי. זה אותו חומר, חומר ולבנים. ומי ששם, תראו ברש"י. רש"י אומר, מי אמר את זה שם במגדל בבל? מצרים לכוש, כוש לפוט וכו'. אבל מי התחיל? מצרים. מצרים, חומר. חומר, חומר, חומר. עם ישראל זה אש. עם ישראל זה אש. כולם יודעים. מה אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו במעמד הסנה, כשהוא שכנע אותו הלכת להוציא את עם ישראל מצרים? הוא אמר לו, וזה לך, בהוציאך את העם הזה, תעבדון את האלוקים על ההר הזה. אתם תעבדו את אלוקים על ההר הזה. אתם תעבדון, הם גם עכשיו עובדים. אבל עכשיו הם עובדים במה? בחומר ובלבנים. לוקחים אותם לכיוון הלא נכון. לא, לא, יוצאים משם. זה סנה, נכון, הם כרגע מדוכדכים, אבל פועל עליהם אש, אבל זה אש, הסנה איננו הוא קל. אל תדאג, הוא רק עובר זיכוך, הוא עובר זיכוך. זה לא יחלה אותם, הם לא ישקעו במצרים, אנחנו נוציא אותם משם. ואז מה?
הם יגיעו לעבודה האמיתית. אתם תעבדו את האלוקים אבל על הארץ. הדיבר הראשון, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. אתה היית ב... איך אומרים, בעברית קוראים לזה מחשב מסלול מחדש. אין לי את זה באוטו, אין לי. אני רק יודע את זה מאנשים אחרים. אין לי את זה. אבל הוא עשה את הוועד, נכון? אין לי. אבל הוא מחשב מסלול מחדש. אומר להם, אנוכי, זה הדיבר הראשון. אומר להם, אנוכי, אני המטרה, אתם עובדים אותי, עבדי הם. אנוכי השם לוקח אשר הוצאתיך מארץ מצרים. אתה הולך לשם, לא לשם. איך הכל מתחיל? מדבר, לוותר, לבטל. תמי את עצמך, פה הכל מתחיל. יש לך את זה, יש לך הכל. בי"ח באב נזכר במגילת תענית כיום תענית. י"ח באב, מגילת תענית זה תעניות שהוא בעם ישראל, שהיו אותם. היום אנחנו לא נוהגים אותם. אבל יש כזה יום תענית י"ח באב. מה היה שם? מה היה שם? שבו קבע הנר המערבי בימי אחז המלך. אחז זה מלך, זה אבא של חזקיהו. הוא היה מלך רשע, חזקיהו היה צדיק גדול, אבל אבא שלו היה רשע גדול. ובימיו קבע נר המערבי. מה זה נר המערבי? כהן גדול שם כל יום שמן בכל הנרות באותו מידה. וזה אמור מה? ללילות טבת הארוכים, שהלילה ארוך, שנדלק עד הבוקר. בבוקר הכל קווה, חוץ מנר המערבי, שהוא נשאר דלוק. אבל אין שמן, נס. נס, ככה כל יום נס. הכל נכבה, הנר הזה נשאר דולק. אתם שומעים פה את האש של מעלה, שהיא דולקת בלי לבטל, בלי חומר? הנר המערבי, מה הוא אומר? אתם אש של מעלה, לא אש של מטה. נר המערבי לא קווה. בימי אחז המלך קבע. הנר המערבי מן המנורה לא קבע מעולם, לא במשכן ולא במקדש שבנה שלמה. בבית שני, באמצע בית שני זה נכבה. עד שבא אחז והרשיע מכל המלכים שהיו לפניו ולאחריו, ובימיו קבע הנר המערבי, והעלה עליו הכתוב כאילו קיבעו, כאילו בעצמו קיבע את הנר. וכן כתוב, ויאסוף אחז את כלי בית האלוקים, ויקצץ את כלי בית האלוקים, ויסגור את דלתות בית השם, ויעש לו מזבחות בכל פינה בירושלים, ובכל עיר ועיר. ליהודה עשה במות לקטר לאלוהים אחרים, ויחס את השם אלוקי אבותיו. אחז היה מלך רשע, והחטא והחטיא. בימיו מה קרה? קבע הנר המערבי. אתם אש שלא זקוקה לחומר. אתם אש, אתם רוחניים. הלכתם לאלוהים אחרים? זה מגדל בבל. כפור באלוקים. קבע הנר המערבי. זה הפרומו למעלה הגלות שתהיה. בגלות עוד פעם סלחו, עוד פעם סנה, עוד פעם אש, עוד פעם מצרים. לא תהיה ברירה. אתם לא מבינים בטוב. צריכו לעבור כביסה. אתם מלכלכים את הבגד. צריכים לנקות אותו. הכביסה בוא תבוא. אבל הנר מיד קובע. זה הביטוי הראשון של חטאים בעם ישראל. הנר קווה. זה בית המקדש. פתאום שמדליקים את הנר, כי נר מצווה ותורה אור. כשאני עושה בתוך הבית אור, נר, נר אמור להדליק אור איפה? איפה שיש חושך בתוך הבית. אבל אני עושה במקביל חלונות לבית, כדי שיכנס אור מבחוץ, אור השמש. בזמנים העתיקים, קירות היו מאוד עבים. עכשיו, מה שקורה, זה חוסם את האור. מה היו עושים? אם אני נמצא בפנים והקיר עומד מולי, היו בונים את הקיר בצורה כזאת, שהוא רחב בחוץ וצר בפנים. ואז מה? יש הרבה הרבה חשיפה לאור שייכנס לתוך הבית. כמה שיותר אור, זה היה הבית. ככה החלון היה בנוי. קירות בכזאת צורה שייכנס הרבה אור פנימה. בית המקדש היו בנות, הוא גם עם חלונות, אבל הפוכים. מבחוץ קצר, כוונה היא צר, ומבפנים רחב. מה זאת אומרת? וזה הפוך. זה הפוך, אתה רוצה שיכנס אור, לא? בית המקדש לא צריך אור. פה זה האור. בית המקדש מאיר החוצה. הוא מאיר מבפנים, החוצה. אתה מדליק פה את הנר, והנר הזה אמור להאיר החוצה לכל העולם, וזה בא להגיד לעם ישראל, כשאתם בונים בית מקדש, אתם לא עושים שום דבר לאלוקים. זה מקום שממנו מה אתם מקבלים כל הזמן, ואתם מפה לכל העולם מוציאים החוצה. בית המקדש מאיר החוצה, לא הוא מקבל אור, הוא מוציא אור. אתם אורו של עולם. זה ויעש לבית חלוני שקופים אטומים. הבית היו, שלמה המלך בונה את הבית, חלוני שקופים אטומים. אומר רש"י, לשון ראייה ופתיחה והשקפה, פתוחים מבחוץ ואטומים מבפנים. קצרים מבפנים, שלא כדרך שאר חלונות אחרות העשיות למאור, להראות שלא צריך לאורה. אלוקים עשה את החלון הזה למה? להראות, לא שצריך חלון לבית המקדש, אבל זה להראות לכולם, זה מאיר החוצה. אתם אור, אבל איזה אור?
אור שלא זקוק לחומר. מי שחושב שחומר, חומר, חומר, רק חומר, כל היום חומר, לא צריך. אתם משהו, אתם זן אחר. זה הפתיחה לפרשיות שלנו. כל נושא של מצרים, מי יוסף עוקב למשה, לעם ישראל במדבר 40 שנה. מה עושים? על מה אנחנו עסוקים כל הזמן? הכל סביב הנושא הזה.